אתה יודע מה זה BDS? שמעתי. BDS, זה כאילו חרם על ישראל, בחול, לא פה, מחול. אנשים תיירים שהם תומכים ב-BDS, האם כדאי למנוע אותם להיכנס לארץ? כן. למה? כי הם עושים פה חרם, הם כמו הבחורות האלה, שתי האחיות האלה שרצו להגיע לארץ, והם רצו להסיט פה את כולם. אז אני חושב שלא מגיע להם להיכנס, כל מי שחושב ככה. אבל לא עדיף שהם יבואו לראות את האמת? לא, אם הם חושבות מלכתחילה ככה, כל מי שחושב, סליחה, לא עדיף שייכנס מלכתחילה, אם זה המחשבה שלו. Should people who support BDS be banned from Israel? That's the actual question. No, they can come, as long as they don't act upon it. What does that mean, act upon it? Act violently or hurt the public in any sort of way. To sound their voice, to sound their opinions is absolutely fine. Democracy is democracy. People should speak their minds as long as they don't physically hurt anyone. Now comes the question of if, speaking hurts someone in particular, but I believe that it shouldn't be banned. אנשים שתומכים ב-BDS, את יודעת מה זה BDS? BDS זה חרם נגד ישראל. בחול, ברור, בחול. אלה שעושים חרם לישראל, שהם תומכים בזה, האם חייבים לחסום אותם שהם לא יבואו, או לא להכניס אותם לארץ? אני חושבת שכדאי כן להכניס אותם לארץ, כי הם יכולים בעצם לשנות את הדעה שלהם כשהם יראו את הארץ ואת מה שקורה פה. מה הם יגלו אם יבוא? דברים נפלאים, כמו התיישבויות יפות, יישובים נהדרים, וגם מערכות יחסים אפילו בין פלסטינים ליהודים, שמפותחות, יפהפיות, הרבה דברים נהדרים קורים פה. זה החוויה שלך, כאילו פה באזור? לא דווקא באזור, בעבודה שלי. במה את עובדת? אני עובדת כמטפלת רגשית, ובעבודה שלי יש המון שיתופי פעולה, ערבים, יהודים. זה בכלל מעבר לכל קווי אויב, זה כאילו, זה ריפוי של הנפש. אז מבחינתי אין שום הבדל, אנחנו בני אדם. אתה יודע מה זה BDS? BDS זה כאילו חרם על ישראל. אנשים בחוץ שהם עושים חרם על ישראל. ויש אלה שהם תומכים בזה, שרוצים לבוא, אולי הם רוצים ללכת לאזורים של הפלסטינים, אולי הם רוצים לבדוק אם זה נכון, האם כדאי לישראל לתת להם אישור להיכנס? זו השאלה. לבדוק מה? האם יש... לבוא, פשוט לבוא. הם תומכים בחרם, אבל הם רוצים לבוא לישראל, אם זה בסדר שישראל צריך למנוע מהם לבוא או לא. תלוי, צריך להשגיח עליהם. אני חושב שאפשר. איך עושים? יכולים לבוא. צריך להשגיח עליהם, לא יודע, הבטחה, משהו. מה ההבטחה? להגדיל מראש מקומות שהם יהיו בהם. כאילו, להגדיל, נגיד, הולכים לבקר באיזשהו מקום, יודעת שהם במקום הזה ולא יוצאים ממנו. איזה מקום? לא יודע, לא משנה, איפה שהם רוצים ללכת ולראות. איך אפשר למנוע? אני יכול ללכת בכל מקום, לא יודע, אז אם אי אפשר למנוע, זה בעיה להביא אותם לכאן. מה הפחד? מה יעשו? מה הפחד? מה יעשו? נגיד שהם הולכים למקום שאתה חושב שזה לא בסדר, לא לגיטימי. מה יכולים לעשות? לא יודע, ליצור הפגנות בכל מיני מוקדים בבת אחת, כאילו, ולא נוכל להשתלט על זה. לעשות הפגנות או משהו כזה. זה הפחד. מותר להם להפגין אבל? כאילו, אם זה לא אלים, נגיד. אם זה לא אלים ויודעים איפה וממקמים אותם באיזשהו אזור מסוים, אז כן. צריך שיהיה דעה מכל מקום. אם רוצים שלום, צריך דעה מכל, לא משנה איפה. עם מי ששונא אותך, עם מי שאוהב אותך, ככה אתה יוצר את האיחוד, את השלום. אבל זה צריך להיות, אתה יודע, מאובטח ולא לבוא ופתאום לצעוק באמצע הרחוב. אתם יודעים מה זה BDS? כן. BDS זה חרם נגד ישראל מבחוץ. האם אנשים שתומכים ב-BDS מחו"ל, נגד מישהו מאירלנד, כדאי למנוע אותו להיכנס לישראל? לא. כן, למה? זה הבחירה שלו. להאמין מה שהוא רוצה. הוא לא חייב, כמו שאני לא חייב לפרנס את אירלנד, הוא לא חייב לפרנס את ישראל. לא. האם ישראל, אם אתה רוצה שלא ייתנו להם להיכנס, הוא רוצה לבוא לראות. אבל הוא מדעתו החופשית, זו העמדה שהוא בחר. בסדר. הנה, לפי דעתי שייכנס. למה? שיבוא ויראה שהוא טועה. כן, למה? מה הוא יראה?
ואת הטוב שיש במדינה, ובאמת שאין דיכוי נגד הערבים. את יודעת מה זה BDS? BDS. יודעת את השם, לא... אוקיי, זה חרם נגד ישראל, יש אנשים שאומרים חייבים לעשות חרם נגד ישראל, יש אלה שתומכים בזה שהם רוצים לבוא לכאן, לישראל, או לבקר פלסטינים, או הם רוצים באמת לוודא מה באמת קורה פה. מה את אומרת, כדאי להם, זה בסדר שהם ייכנסו? לא. לא? למה? זה אנטי המדינה שלנו, זה לחזק את הצד השני, זה פחות טוב. נגיד שאת לא מסכימה עם טראמפ, את לא סובלת אותו, לא סובלת מה שארצות הברית עושה, מותר להם להגיד לא, אנחנו לא רוצים את אור. הם לא יכולים להגיד דבר כזה, אני תושבת ישראל. לא, על אמריקה, לנסוע לאמריקה. להכניס אותי? כן. נגיד שאת לא מסכימה עם אמריקה, לא מסכימה מה שהם עושים. לא מסכימה, אבל אני לא הולכת לעשות שום דבר בנידון. אם אני רוצה לבקר, אני לא הולכת להיות... נגיד שהם רוצים לבקר, פשוט לבקר. לבקר, הם יכולים לבקר. אוקיי, לא לעשות... לא... שזה יהיה בפיקוח, או איזשהו דרך למנוע מהם, לתמוך בצד השני, או לחזק אותם, או משהו בסגנון. אוקיי. אתם יודעים מה זה BDS? BDS זה החרם בחו"ל על ישראל, לא לקנות מישראל, לא... משהו פרו-פלסטינאית. יש אנשים שתומכים ב-BDS, נגיד באירלנד וטורקיה וכל מיני מקומות, וישראל יש חוק שאסור להם להיכנס לארץ. מי שתומך ב-BDS, אם יש הוכחה, שהם לא יכולים להיכנס לארץ בתור תיירים. מה דעתכם? תומך בזה. אני גם מצדדת את תומך בחוק. לא שומע כלום. תומך בחוק. אוקיי. למה? אני חושב שאם הם לא תומכים במדינת ישראל, למה שהם יבואו לטייל פה? למה שהם יבואו להיכנס לפה? לא עדיף להם לבוא פשוט לראות את המציאות? יכולים להסביר להם, יש לפי דעתי אנשים שיכולים להסביר להם בדיוק מה קורה פה, שיראו את שני הצדדים. על עובדה שהם לא, כאילו... תראה, היום ההגדרות הן נורא ברורות, ואנחנו היום בעידן של 2019, העידן הטכנולוגי הוא כל כך מפותח, ומי שרוצה להתעניין ובוחר, היום אנשים בוחרים בדעה פוליטית כי הם התעניינו וראו ובחרו, ולא חסר אמצעים לקרוא ולהבין ולראות, ואנשים שבחרו להיות אנטי-ישראל, זה מרצונם וזה חינוך מהבית וזה ערכים, ואני לא חושבת שיש להם מקום פה. גם מבחינה ביטחונית, לדעתי, לא כדאי להכניס אנשים כאלה לישראל. לא סתם בנתב"ג עוברים סיווג ביטחוני מאוד מאוד גבוה, ואנחנו היחידים בעולם שעושים את זה. ודבר שני, אם הם כן יהיו מעוניינים לשנות את דעתם, לא חסר בארץ הסברות וארגונים ומשלחות וסוכנויות בחו"ל. לא חושבת. אוקיי, ניקח מצב הפוך. נגיד שאתם אנטי-טראמפ. אוקיי. והארצות הברית לא מאפשר לכם לנסוע לשם כי אתם אנטי-טראמפ. שמתם משהו בפייסבוק. יש הבדל בין אנטי-טראמפ, אנטי-מנהיג, לאנטי-מדינה שלמה, אנטי-אומה, אנטי-אוכלוסייה. בחרו סתם להקנית את ישראל כי זו ישראל, לא בחרו להסביר למה הם מקניתים, או כי אנחנו הורגים מדינה שלמה, או כי... אתה מבין? יש הבדל בין להקנית בן אדם ולהגיד אני אנטי בן אדם מסוים כי אני לא מאמינה בדרך שלו, כי אני לא מאמינה בערכים שלו, כי אני לא מאמינה במה שהוא עושה ובמה שהוא בוחר. ומולה, אני לא חייבת לבחור בו בשלטון, ובגלל זה אנחנו מדינה דמוקרטית ואני יכולה, גם בארצות הברית, אני יכולה פשוט לא לבחור בו ולהצביע לו. אבל אני לא אשנא מדינה שלמה את כל ארצות הברית. ולמה שגם אנשים ששונאים אותנו רצו להגיע לפה? אם הם רוצים לראות את המקום, אז שיעשו משלחת שיראו להם, פשוט לא יודע, שיאפשרו להם לטייל אולי בכל מקום, שיעשו איתם משלחת, שיבואו, יראו להם את הצדדים. טוב, אבל היה המקרה הזה, שני פוליטיקאיות שבסוף הם לא נתנו לאחד מהם להיכנס. למה? מה הרצון שלה להיכנס לפה? למה אנשים שהם אנטי-ישראל יבואו, קודם כל בוא נחזור אחורה, אם אנשים שהם אנטי-ישראל, מה המניע שהם להיכנס לפה? לראות ולהבין, לבוא ולקנות, מה? אתה מבין? ואז אנחנו נדע לענות על השאלות. אי אפשר לענות, זה שאלות כלליות מדי, שאלות כאלה, אין תשובות של שחור ולבן. כמו כל הפוליטיקה, אין תשובות של שחור ולבן.
שחור ולבן זה תשובה יבשה מדי, היא לא אמיתית. People, you know what BDS is? BDS? BDS, yeah, you've heard of it. People who support BDS from outside, should they be allowed to come visit Israel? No, Why? because I think הם כאילו מחרימים את ישראל, וכל פעולה לדעתי שמגיעים לארץ ישראל, גם אם זה להגיד שהם מבקרים את הסבתא, זה פייק. סבתא? grandmother, כמו שהיא אמרה, זאת עם הקונגרס. אני לא יודע. נכון, אני אני רואה משהו על שהיא אמרה סבתא. שהיא רוצה, אני חושב שזה לא נכון, בסופו של דבר המטרה שלהם זה להחרים את ישראל, ואני בתור עצמי, אני לא מוכן לזה. אבל נגיד שאתה לא מסכים עם טראמפ, נגיד, מצב, ואתה אומר, אני לא סומך עליו, אני לא אוהב אותו, מותר להם להגיד שאסור לך בגלל דעה שלך. ברור שמותר להם, כי זה הכל לא, דמוקרטיה, אבל זה הכל פרימיטיבי. אבל זה אנטי דמוקרטי דווקא. עוד פעם, זו דעתי שלי, מעצמי, זה לא שהייתי עושה את זה, זה הדרך מחשבה שלי, איך שאני חושב. אוקיי, נו. אבל, תשמע, זה גם, כמו שראיתי גם באינטרנט, עוד פעם, אני עוקב הרבה, זה גם הם אמרו שבהרבה מדינות דמוקרטיות שמחרימים מדינה והולכים בגלוי נגד המדינה, אז יש אישור שלא ייכנסו למדינה, שמותר שלא ייכנסו למדינה, כמו בצרפת שהיה וכמו בארצות הברית. אז כן, זו דעתי, אני חושב שלא מגיע להם להיכנס. כן? יש לך דעה אחרת? כן, אני חושב שאף אחד לא יכול לאסור על מישהו במדינה דמוקרטית להיכנס למדינה. אני גם חושב שאם הם יגיעו לארץ ויראו שהכל פה, כאילו יכול להיות שהם יאהבו את הארץ הזאת וישנו את הדעה שלהם גם. אני תמיד בעד להראות את כל המסביב כדי לגבש דעה, כי אני חושב שהדעה שלהם מאוד שגויה, לדעתי כמובן כתושב ישראל. הדעה שלהם מאוד שגויה, אז הם יבואו לפה, ייפתח להם דלת לשנות את הדעה שלהם ולקבל את זה בצורה אחרת. וזה הכל, אני תמיד... אתה מסכים איתו? אולי זה יעזור. הם מאוד שונים בדעה, הוא מאוד... אני מאוד פתוח במחשבה שלי, ומצד שני מאוד סגור, כי עצם זה שאני יהודי וזו המדינה שלי, זה קצת קשה לי לוותר על מה שאני מאמין. אבל אני מאוד ליברל בקטעים האחרים. אם אתה אוהב את המדינה שלך כל כך, לא היית רוצה שיבואו לפה אנשים לא אנשים כאלה. סבבה. כי בתוך תוכך אתה יודע שהם שונאים אותך. והם באים למטרה הזאת. נכון, אבל הם שונאים אותך מדעות קדומות, הם לא שונאים אותך מעצם היכרות איתך. וזה גם, הם לא אומרים שהם באים לישראל, הם אומרים שהם באים לפלסטין. אבל הם יכולים לגלות שישראלים הם בסדר. אני בטוח ש... You get more with honey than with shit. אני בטוח שעצם זה שהם הגיעו לתפקיד הזה מאינטליגנטים, יודעים שלא כל הישראלים לא נחמדים ויש פה אנשים מקסימים. בדעה שלהם, בכללי, בהיגיון הרווח, אני חושב שהם שונאים אותנו ואין להם מה לעשות פה, זה דעתי. בשביל להטיף שנאה. הרי הם ילכו לפלסטין ויטיפו שנאה בסופו של דבר. אין לי בעיה גם שיבואו לפה שכים וזה לא אכפת לי, אני לא גזען ולא... פשוט שיבואו לפה. אבל הם מטיפים שנאה שם, הם לא מטיפים שנאה פה. אם הם הגיעו לפה ומספיק בן אדם אחד שיגיד וואלה... אז למה להביא אותם לפה? אבל מספיק בן אדם אחד מהם שיגיע לפה ויגיד וואלה זה אחלה מדינה ואחלה אנשים. אבל זה לא יקרה. אבל יכול להיות שזה יקרה, למה לחסום את זה מלכתחילה? זה לא יקרה. דעתך שלך. זה לא יקרה. לא דעתה שלך. זה לא יקרה, כי זה אנשים, זה לא שזה אנשים שמגיעים לא יודע, סתם אתן לך דוגמה, מלאדיה שמכירים אנטישמיות יהודים, אומרים, ישראל אחלה, נחמד פה, זה אנשים שבתוך תוכם, הם יודעים שהם שונאים אותנו, וזה הכל, ואי אפשר לשנות את הדעה שלהם, זה דעתי, כי אנשים חשוכים. Guys, if you want to see more videos like these, please donate. I accept baked goods, free trips to Bora Bora, anything.